Bought 6 new friends. 3 sadly are dead. Mom. צופים יקרים, אנו נאלצים לקטוע את שידורנו הרגילים עם חדשות מתפרצות מהשטח. כרגע נודע לנו כי בנג'י ברזל חוגג את יום הולדתו ה-26 ברחבי העיר. בנג'י נצפה הערב בחברת כמה חברים, ואנו מאחלים לו כל טוב. בסידני ברגעים אלה מתחילים בחגיגות לאומיות שימשיכו אל תוך הלילה. ולסיכום כמה מילים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לבנג'י ברזל.